אנשים פה הקריבו בשביל שאתם תשבו פה בטוחים, הקריבו את חייהם, שילמו בחייהם, ועד היום מחכים כדי שיטפלו בהם. העיר אשקלון, העיר הכי מטווחת במדינת ישראל. נכון, שעכשיו מגיע לקריאה טרומית בכנסת. אני קורא לכל חברי הכנסת, לכולם כולל כולם, גם סיעת הבית שלי, הליכוד, כולם לתמוך, כי זה הזכות של התושבים שלי, וזו החובה שלכם כנבחרי ציבור להצביע בהם. אני אומר לכם מה נכון. מה נכון? זה לתמוך ב-160 אלף תושבים שמקריבים את חייהם ועומדים בחזית שעה שעה, שכל רגע נתון יכולים להשתנות החיים שלהם. יש לנו הרוגים, פצועים קשה, פצועים בינוני, ואלפי נפגעי חרדה. הילדות והילדים של תושבי אשקלון הם לא ישנים בלילות, גם לאחר המבצע, לא רק עכשיו, גם לאחר המבצע. אין שום שוני בין התושבים בעוטף לבין האחרים. צר לי, צר לי, אני מסיים, צר לי שרק בגלל שקרה באירוע, וגם ירושלים היא עיר הבירה שלי, וגם תל אביב, אני מאוד מכבד כל עיר ועיר, שרק בגלל שזה קרה, רק בגלל שזה קרה, תקפו את החמאס בצורה כזו אינטנסיבית. ואני קורא לכל חברי הכנסת לבוא ולהצביע, כי זה הזכות של התושבים וזו החובה שלכם. תודה רבה. תודה רבה.